שלום לכולם, מה שלומכם? שמי זאב גוטמן, נעים מאוד. אני מאסטר טריינר ב-NLP, בעלים של קבוצת תודעה אחת, הבית של המנטורים, המטפלים והמאמנים בישראל. והיום אני מארח אורחת מאוד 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 חשובה ויקרה לליבי, שאני מאוד מאוד אוהב. במקרה היא גם האימא שלי שהביאה אותי לעולם, ובזכותה אני כאן חי ונושם. שמה רחל גוטמן, שלאחרונה היא נקראת רשל גוטמן. אימא שלי מתקשרת, היא מורה לרייקי, היא כתבה ספר על תולדות האנושות, היא האימא שלי, היא אשת משפחה, היא אישה מאוד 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 חכמה, עם המון המון ידע, מדריכה, מטפלת בחסד, ואני יכול להמשיך ככה לנצח, אבל אני רוצה ככה גם שתקבלו תוכן ולא רק מחמאות על אימוש. היום אנחנו נדבר איתכם על נושא מאוד קרוב לליבי, לליבנו, על הגאולה. על הגאולה המפעמת ובאה ככה למין האנושי, על ההתקדמות בתודעה שלנו, על ההתקדמות שלנו ככה ברוחניות שלנו, מה שנקרא. ואין דרך יותר טובה לעשות את זה על ידי שיח. כמו שאומרים שהמשיח יבוא, משיח זה מסיח, מלשון שיח, אז בואו נייצר על זה שיח. אז שלום רחל, שלום שלום, אימוש, שלום, שלום, בן יקר שלי. מה תודה שלומך? רבה תציגי את שהזמנת עצמך. אותי. תודה רבה לפלטפורמה הנהדרת הזאת שהזמינה אותנו. בכיף, שמחה להיות פה איתך. איזה כיף. ספרי לנו קצת עלייך, ספרי אז לצופים עלייך. חלק מהדברים כבר ציינת. קודם כל, אני אשת משפחה לפני הכל. אה, רעיה אביך, אישי אהובי, יצחק חיים, אימא לשלושה ילדים, לנכדים כן ירבו. בהכשרה שלי אני באה ממערכת החינוך, רכזת אנגלית, מורה לאנגלית, מחנכת בחטיבות ביניים. תוך כדי ההוראה במערכת דברים התחילו ל- להשתנות אצלי בחיים, וזה הוביל אותי לכיוון הרוח. התחלתי ללמוד רייקי, משם זה התפתח לכיוונים של רוחניות והעצמה, כל מה שקשור ברוחניות, עד עצם היום הזה בגדול. יש הרבה מה לספר. אני כתבתי ספר, כמו שציינת, נקרא הדרה, מתאר למעשה את התולדות של האנושות מרגע הבחירה של הבורא בראשיתי הקדום ליצור אנושות חדשה שתהיה בצלמו ובדמותו ועד עצם היום הזה, וכל מה שקורה לה, כולל התהליכים של בגידה, תקומה וגאולה, בגידה, תקומה וגאולה לאורך כל הדרך. עד היום, עד עכשיו, וזה מה שקורה. שזה בעצם מחזוריות שחוזרת על עצמה עם המין האנושי, תקומה, נכון, בגידה, גאולה, תקומה, בגידה, גאולה, כל הזמן. נכון מאוד, נכון ועכשיו מאוד. אנחנו בשלב הגאולה. עכשיו שוב, אנחנו בשלבי הגאולה, והכאוס שאנחנו חווים עכשיו בכל העולם, גם אצלנו, זה חלק מהשלבים של הגאולה. מדהים. אפשר לשאול מאיפה הידע? מתקשור, אישי, ישיר, סיפור ארוך, זה לא הזמן. ידע פנימי, יש כאלה שקוראים לזה ידע פנימי. זה גם תקשור, גם ידע פנימי, גם הבנה של תהליכים וחזיונות, חיבורים, איך אפשר לקרוא להם, בתנועה של טלטרנספורטינג של התודעה, שמוליכה אותי למרחבים שונים סביבנו בתקופות זמן קודמות, וגם במחוזות אחרים ביקום, פנים כדור הארץ, מחוצה לו. מדהים. ואני אשאל אותך, מה מיוחד בספר שכתבת? איזה חוויה יחווה הקורא שהוא יקרא את הספר? הוא, הוא בעיקר ינסה, אני בעיקר מנסה לשדר את ההבנה של
התחייה והתקומה, כי הרבה מאוד בגידות רואים שם, אבל עם הבגידה באה גם התקומה, כי תמיד אחרי כל חורבן יש סיפור של התחלה של אנושות חדשה. וזאת הגאולה בסופו של דבר, זו התחייה וההתחדשות בסופה של דבר. והרעיון של חזון אחרית הימים זה בדיוק זה. וגר זאב עם כבש ונמר עם גדי ירבץ, ובהמשך, אני לא זוכרת את כל הציטוט בעל פה, אבל זו הכוונה. מדהים. וכמה שנים אחורה זה מתגולל כל הסיפור הזה? מ... מקצת לפני היות המפץ הגדול ועד היום. וואה. ויש לזה סוף מתישהו, או שהמחזוריות הזאת ממשיכה אני מקווה, וממשיכה? אנחנו, ההדרכות נוטות להאמין שאנחנו הולכים לכיוון משהו חדש לגמרי. איזה כיף. תור הזהב, כמו שאומרים. לגמרי, לגמרי. אז ספרי לי קצת, בבקשה, על אירוע מכונן בחיים שלך, שלמעשה שינה שם איזה משהו במה שקורה, בחיים שלך. וואו, יש לי כל כך הרבה, אבל אני חושבת שהאחד והיחיד שרק בדיעבד, רק כשנפתחתי לעולם הרוח, הבנתי אותו, זה אירוע שאירע לי בחוף השנהב, כשאני נערה בת 16, ואני יוצאת מבית הספר, בניין רכבת, וכמו שאני יוצאת, אני מרגישה כמו מכת ברק שמכה בי בין הרגליים בערך כמה חצי מטר, לא יותר, מבין ממש למולי. אני כמובן נבהלתי מאוד, נהיה לי שחור בעיניים, איכשהו נכנסתי פנימה לתוך הבניין, ולאט לאט הראייה שלי התחילה להסתדר, המורה לביולוגיה שבדיוק סיימה ללמד אותי, ירדה למטה, אני החלטתי שאני יורדת איתה. והמפליא, כשאנחנו יצאנו מהבניין, כל ששת המכוניות, ביניהם, כל השמשות של ששת המכוניות, ביניהם המכונית של המורה לביולוגיה, היו כולם במולטי קולור. זאת אומרת, עבורי זאת הייתה עדות שמשהו אכן באמת קרה עם האור, מכת אור, מכת ברק, אני אפילו לא יודעת להגדיר מה זה. וכשאבא שלי עליו השלום, סבא שלך, שאלתי אותו אחר כך אם הוא חווה את זה, אז הוא אמר לי, תסתכלי מה קורה בשמיים, צהריים, אור יום, את חולמת. אז שתקתי. חשוב להבין שזה היה בחוף השנהב, אזור טרופי, שעות הצהריים באמת מתקדרים השמיים, יורד גשם חזק מאוד, מלווה בסופות רעמים, ותוך שעה, שעתיים הכל נגמר וחוזר להיות בעיר. וזה היה אחרי שירד הגשם, הגשם כבר ירד הרבה אחרי. אז זהו, זה בדיעבד נתן לי להבהיר שפה הייתה עליי שמירה מאוד מאוד אדוקה של ההדרכות שלי ושל הנשמה שלי, כחלק ממאבקי גוג ומגוג, שהנשמה שלי לוקחת חלק למעשה מאז היות הבגידה המקורית של השמדי, שממנו למעשה התחיל כל הנושא של מלחמת גוג ומגוג והרצון לגאולה והשאיפה שלנו לחבור על המקורות הקוסמיים, שכל פעם זה הלך והידרדר, הלך והידרדר. אז את זה אני הבנתי רק בדיעבד, רק כשנכנסתי לעולם הרוח, החזירו אותי לשם ונתנו לי להבין במה מדובר. וואו, מעניין, אני לא הכרתי את הסיפור הזה. תודה שיש לנו את הזכות ככה להיות בפלטפורמה הזאת ולשמוע אותו פעם כן, כי ראשונה. לא כולם מדברים, לא, אני לא מספרת את זה בריש גלי מטבע הדברים. ממש, אז תודה רבה קודם כל, ויש פה עוד הרבה דברים שאמרת שמעניינים אותי, אבל לפני זה, לפני שאני אשאל אותך עליהם, אני רוצה לשאול אותך, מתי חברת לעולמות הרוח בעצם, בפעם הראשונה? זה קרה מיד אחרי המקרה הזה, או שקרה לא, במקרה... לא, זה היה בגיל 16 כשהייתי בחוף השנהב, כשסבא נשלח בשליחות של סולל בונה בזמנו. בשלהי שנות ה-80 של המאה הקודמת, אני פתחתי את עצמי לעולם הרוח ולרייקי, תוך כדי שאני עדיין מלמדת במערכת החינוך. היה לי ברור
הרקי זו הדרך שבה אני יכולתי פחות או יותר לנסות להבין את התהליכים שאני עוברת. לא תיארתי לעצמי עד כמה החיבור הזה אל הרקי ואל התודעה, כי רי ביפנית זה תודעה, וקי זה הצ'י, זה הפרנה שאתה מכיר היטב. החיבור של תודעה ואנרגיית החיים האוניברסלי ביחד, זה חיבור מדהים לכל ריפוי אנרגטי, אפילו פיזיקלי שיכול להיות. אני יכולה לתת מיליון דוגמאות לכך של שימוש ברקי, שאני נרפאתי כתוצאה מזה ועזרתי לאחרים להירפא. אז זה בערך הייתה התקופה. וואו, מדהים. עכשיו, דיברת מקודם, אמרת את השם אשמדי, ודיברת על בגידות, ודיברת על גאולה. אז לפני שככה נצלול את זה קצת יותר לעומק, מעניין אותי לדעת, מה זה גאולה עבורך? מהי הגאולה? אוי, זו שאלה כל כך מורכבת. אני אנסה לקחת אותה בשני מישורים בקצרה, בקצת זמן שיש לנו. במישור האישי, זו באמת היכולת שלי לחבור ברמות התודעה שלי אל הפנימיות שלי, אל הלב שלי, אל מרחב הלב שלי, אל הציר שלי, אל אנרגיית הליבה של השדה שלי. שם נמצאת הנשמה, שם נמצא עצמי העליון שלי והנשמה שלי. שם זה המקור שלי לחבור אל המקורות הקוסמיים שלי. וכל פעם שאני מתחברת לשם, אז המעגל כמו ספירלה הולכת וגדלה, המעגל הולך וגדל, וכל פעם יותר ויותר, וככה אנחנו מרחיבים את המנעד של החיבורים שלנו אל המקורות הקוסמיים שלנו, אל המקורות הנשמתיים שלנו. וכשזה קורה, אז על הדרך אני גם מרפאה את מה שאתה מכיר מה-NLP, את כל הילדים הפנימיים, את כל האמונות המקבילות, עד כמה שאדם מודע להם ומסוגל אליהם, מסוגל לראות אותם ולהבין אותם ולשנות פאזה, לראות אותם מהצד ולרפא אותם, כי ברגע שאני מצליחה לרפא את אותו ילד פנימי ולאחד אותו איתי, אז למעשה אני הבאתי גאולה לעצמי העליון שלי, לנשמה שלי, הבאתי גאולה לעצמי. בהיבט הקולקטיבי, זה המאבק הזה שאנחנו חווים מאז היות המפץ ולפני ועד היום, בניסיון שלנו להסיר את מסך התודעה שהוא שם עלינו, על האנושות, ומונע מאיתנו מלחבור אל המקורות הקוסמיים שלנו, המקורות הקיומיים שלנו. המקורות הקיומיים יכולים להיות בפנים האדמה, במה שאנחנו מכנים מחוזות האגרטה, ויכולים להיות גם חוץ ארציים שנמצאים מחוץ לכוכב שלנו, במערכת השמש, בקונסטלציות מסביב, כמו הפליאדות, כמו הארקטורים, כמו חגורת אוריון בלבד מתוך הקונסטלציה. אני מציינת את זה כי אתה יודע כבר מעצמך שאתה מגיע משם. כשאני מצליחה להתחבר לזה, אני יוצרת גאולה קולקטיבית. כשאני מצליחה להתעלות מעל המסך התודעה, וכתוצאה מכך להתעורר ולהתפכח, ולהכיר את גלגולי החיים הקודמים שלי, שחלק מהילדים הפנימיים הם חלק מאותם גלגולי חיים, ולדעת שכשאני לא לבד ביקום, שאנחנו לעולם אף פעם לא היינו לבד ביקום, שכשאני מרפאה את עצמי, אני מרפאה את הקולקטיב, כי די באדם אחד בשביל לשנות את ההיסטוריה היקומית הקולקטיבית של כולנו. וכשאני עושה את זה, אז הגאולה היא גם גאולה קולקטיבית במלוא מובן המילה. המטרה היא ליצור באמת את המצב של החזון של הנביא ישעיה, שאני מאוד מאוד אוהבת אותו. יש לו כמה פסוקים, אני אבל רוצה עכשיו לצוטט אותו במדויק, לכן אני ככה פונה על הדף שלי. וגר זאב עם כבש ונמר עם גדיר בץ ועגל וכפיר ומרי יחדיו ונער קטון נוהג בם. זה בישעיהו פרק י"א בפסוק ו'. אז זה גולת הכותרת של גאולה, ואנחנו לא יכולים להגיע לגאולה הזאת אם אנחנו לא מסלקים קודם כל את מה
לא שייך לנו יותר, את מה שלא רלוונטי לנו יותר. ומה שלא רלוונטי לנו יותר זה מה שאמרתי עד עכשיו, זה הקידודים הישנים, זה התכנות התודעתי, זה ההפרד ומשול שלאורך כל העידנים, כל תרבויות האנוש היו מבוססים על זה ונכחדו בגלל זה, וכל פעם התקומה מחדש הביאה תקווה אחרת, וכל פעם הייתה נפילה. ראה ערך אטלנטיס, ראה ערך למוריה, ראה ערך טרטריה בעידן שלנו, ואני יכולתי עוד להרחיב עד אינסוף, עד אינסוף. בספר הדרה יש את האירועים שבהם הנשמה שלי הייתה חלק מאוד מאוד פעיל מהם, ושם מתוארים חלק גדול מהתרבויות האנושיות לאורך ההיסטוריה, מלפני 150 מיליון שנה, שבערך התרבות האנושית האתרית, היא עדיין לא הייתה פיזיקלית, התקיימה, ועד להיום. וואו, מסרת פה כל כך הרבה מידע וזה ממש מסקרן ומרתק, אנחנו לא ניכנס לזה כרגע, נשאיר את זה ככה למי שרוצה שיקרא בספר, אבל מה שמעניין אותי לדעת זה איך אנחנו, איך אני בתור אינדיבידואל, איך אנחנו בתור חברה, בתור עם, וגם אם יש משמעות לעצם היותנו עם יהודי, ואיך בכלל בתור אנושות יכולים להביא את הגאולה הקרבה, ואפילו הייתי מגדיל ושואל, האם אנחנו יכולים לשבור את המעגל הזה של בגידה, תחייה, תקומה וגאולה? כאשר כל אחד בתוך הדלת אמות שלו, בתוך השדה האלקטרומגנטי שלו, מצליח ליצור את הגאולה הפרטית שלו, אז אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד מתחברים יחד ויוצרים כוח ומסה. החשוב ביותר, זה נשמע קלישאי כי כולם מדברים על זה עכשיו לנוכח כל המאורעות וכל הכאוס וכל המחנאות פה בחברה הישראלית שלנו היום, בייחוד לאחר השביעי באוקטובר, שאני באמת מייחלת ומתפללת שכל החטופים ישובו כמה שיותר מהר הביתה, ויחד עם זאת שבאמת נגיע למצב שאנחנו מבינים שהמחלוקות רק מפלגות, כי ככל שאנחנו נצליח לאחד את עצמנו, גם אם הדעה שלך ושלי שונה, אוי לי להגיד לך מה לעשות ואיך לחשוב, זו המהות של הדואליות של היקום שלנו, של הכוכב שלנו, של מערכת השמש שלנו, של הגלקסיה שלנו. הנושא של לחיות בדואליות ולחיות מתוך אמונה שלכל אחד יש את הבחירה החופשית לחיות כאוות נפשו ובחירותיו ובחירות נשמתו. אז אם אני יקום עליך באמירות ובאלימות, למה אתה חושב אחרת, שזה מה שקורה היום, וזה מה שקורה למעשה כבר אפילו לפני, הייתי לוקחת בערך משנות ה-19 עד 20, אלף, לא, מהמאה סליחה, ה-19. 2019, 2020 בערך, ביתר שאת, ששם באמת התחיל הפילוג. אז במקום להיות שם, שימו באמת את המשקל של הדיון שלכם עם עצמכם, שימו את זה במרחב הלב שלכם, תתחברו לאינטואיציה שלכם, תנו ללב לדבר, לא למיינד. המיינד שופע, המיינד מחובר למיליון ואחד סנסורים שנמצאים מחוץ לנו. הלב יודע את עצמו, הלב יודע את המקורות הקוסמיים שלנו, את הנשמה שלנו. ומתוך המקום הזה לפעול, לנסות להסתכל על כל הכאוס מסביב, מתוך מקום של חמלה, מתוך מקום של אהבה, גם אם אתה הכי נוגד לדעות שלי, גם אם אתה חושב שאתה שונא אותי, לא עלינו, כן, אבל אני נותנת את זה כדוגמה. גם אם אתה חושב שאתה שונא צד אחד, ואני בכוונה משתמשת במושגים קיצוניים, כי זה מה שמוביל את ההתלהמות אחד כנגד השני. וברגע שאני מבינה את זה, ואני מתפכחת ואני מתעוררת, ואני בוחרת במודע ללכת לצד האחר, אני רואה את הכל כמו בסרט. אני נמצאת כמו בהולוגרמה, ואני רואה את הניצים היריבים, שאני
יכולה להסכים עם צד אחד או עם השני, אבל אני לא שם. אני בצד, בהולוגרמה שלי, מתוך מרחב הלב שלי, ושולחת אליהם את האהבה, כי אהבה זה הכוח המנצח ביקום. אין כמו אהבה. אהבה היא הכוח המנצח ביקום, היא מנצחת הכל, מנצחת שנאה, מנצחת באמת הכל. אז לשלוח אהבה, לשלוח חמלה בכוונת מכוון, ובאמת להתכוון שזה יהיה לטוב האישי העליון והנעלה של כל המעורבים, אז אם אני שם, אז הגאולה מתקיימת מאליה, כי אתה לא יכול להיות אחד כנגד רבים. בעבר היו נביאים כמו ישעיהו, שרק שעמדו בראש חוצות והתריעו, ישעיהו, ירמיהו, שהיה אפילו יותר חריף מאוד, חריף בנבואות שלו. ו... אבל ברגע שאנחנו עושים את זה, אז זה אחד ועוד אחד ועוד אחד, ותראה מה קרה משנת 2012, כשהחל השיפט התודעתי, איך בבת אחת כל כך הרבה אנשים התעוררו וכל כך הרבה אנשים התפכחו. מדהים. מדהים, תקשיבי, את אומרת דברים ממש חכמים ומעניינים, ויחד עם זאת, סליחה שאני קצת מקשה, אבל יש אנשים שנמצאים עכשיו ממש בסיפור או בסרט לא נעים עם המציאות שקורית. אנחנו נכון. חווים המון פחד, המון סטרס, המון אנשים בהפחדה ובסטרס, וכל אזעקה שקורית לנו פה, כולם ישר רצים, וטילים, איך הם יכולים להסתכל על הכל באהבה אמיתית וטהורה, בחמלה, איך הם יכולים להוציא את עצמם מהסיפור הזה, איזה עצה פרקטית היית נותנת להם כדי שתעזור, המטרה שלנו פה, אנחנו מדברים גאולה, לעזור להם, לקרב את הגאולה, אנחנו רוצים משיח היום. אוי, בגדול, מאוד קשה לי להיות בנעליים של האחרים, ואני אהיה הכי כנה וגלויה, מכיוון שאני לא יכולה לבוא ולהגיד לך, אל תפחד כשאתה כל כולך מפחד. זה לא ריאלי וזה גם לא אפקטיבי. אני כן יכולה לחבק אותך. אני כן יכולה להגיד לך, אני אוהבת אותך. אנשים במצבים שכאלה צריכים לזכור שפחד יכול להפוך לדחף. כאן אני עוברת לכובע האימוני שלי יותר. בהיותי מאמנת רוחנית שלקחה את כל האימון ההוליסטי שלמדתי ומשלבת את התקשור יחד עם זה ויחד עם קלפי מסר ויחד יוצרת מארג של ריפוי תודעתי ופיזיקלי. אז אני יכולה לעבוד בזה שאני מתחברת אל תוך עצמי, אני מתחברת אל הילד הפנימי שלי, אני מתחברת אל הנשמה שלי. אני יכולה רק לרפא את עצמי, אין לי שליטה על האחר. ברגע שאני מבינה שכל מה שקורה מסביב הם אמצעים של הפחדה ואמצעים של יצירת הפרד ומשול, אז אני כבר לא שם. מאוד קשה לי היום לבוא ולתת עצה למישהו, לך תעשה ככה וככה וככה, כי כל אחד נמצא במסגרת שלו, וכן, אתה צודק. במצבים כאלה אני יכולה רק לרפא. אני יכולה רק להיות בחיוך ובהומור ככל שאני יכולה, זה נשמע אוטופי, זה נשמע לא ריאלי, כן? כי אתה יכול להיות בסטרס ובלחץ ובפחד ובפניקה ויש אזעקה ועוד מעט יבוא טיל, אבל בעצם הטיל בכלל נמצא אי שם קילומטר וכבר יורט וכל מיני דברים. זה כרגע לא רלוונטי, זה מה אני עושה, זה התגובה שלי, המציאות שלי, אני יוצרת אותה. זה מה שחשוב. כי אם אני נמצאת בתוך הפחד, אני יוצרת עוד פחד. אם אני מוכנה ורוצה לצאת ממנו, ולוקחת צעד אחורנית ומסתכלת על האהבה, ומסתכלת על החמלה, ומסתכלת על הרפואה, אז אני רואה את הדברים באור אחר לגמרי. וואו, מדהים, אימוש, איזה מהממת, את, תודה רבה, בכיף. ממש, כי יש לי חבר שכתב שיר, שהוא הולך ככה, בעדינות וברכות, בחמלה ואהבה, מביאים את הגאולה, וזה בדיוק מה שאת מדברת, בעדינות וברכות עם עצמנו, עם החלקים שלנו, העבודה היא רק פנימית, ובהמון המון חמלה ואהבה לאחר ולנו, ככל שכל אחד יעשה את העבודה הפנימית הזאת, הגאולה תגיע. לגמרי, לגמרי. מדהים. מדהים. אני רוצה במעט זמן שנשאר לנו, בבקשה, שתספרי קצת על הספר שהוצאת, על הדרה,
קצת ספרי על מה הספר, באיזה מידה גם התכנים שלו מתקשרים לגאולה, הרי אנחנו מדברים שם על מחזוריות שתמיד חוזרת על עצמה. מה אפשר ללמוד ממנו כדי שהפעם זה יהיה הסיבוב האחרון שלנו, המחזור האחרון של בגידה, תקומה, גאולה. אז אני באמת אנסה בתמצית, כי באמת אין הרבה זמן. הספר למעשה מספר את התולדות של האנושות האדמית, האתרית, מרגע שהיא קיימת על פני הכוכב שלנו, כמובן גם מעבר לכוכב, אבל אני לא נכנסת לזה, מהכוכב, מאז שהתחילה תרבות אור, ככה קראו לה, לא אור כסדים, אור קדומה, שהתקיימה לפני כ-150 נדמה לי, אם אני זוכרת נכון, שנה, ונכחדה לפני מיליון שנה, ונכחדה לפני 20 מיליון שנה, נכחדה בגלל בגידה, והיה ביקוע שביקע את פנגיה לשתיים, וככה זה התקדם. כל תרבות אנושית, הבסיס שלה היה של בגידה, גילוי הבגידה, המאבקים, ההרס והחורבן והתקומה מחדש. ההרס והחורבן כי לא הייתה אפשרות אחרת בשל מאבקי כוח, וכשהיה אפשר אז כן היו חיבורים של ריפוי והחלמה קולקטיבית. הספר מדבר בשני מישורים. במישור הראשון זה ההדרכות מספרות, היקום, ההדרכות מספרות את הסיפור, ובמישור השני זה אני משתפת מהחזיונות שלי, מאותם אירועים וחוויות שהנשמות שלי הם שתי היבטים של נשמה אחת, ולא, אני לא סכיזופרנית, מספרות בחוויות החיים שלהם לאורך כל התקופות. הגאולה תמיד באה לידי ביטוי בכך שלא מוותרים להפרד ומשול, גם אם חרבה תרבות, כמו אטלנטיס, כמו למוריה, כמו נאומן אחרי אור, כמו תרבות אליסיום שהייתה איפשהו לפני 270 אלף שנה. כל התרבויות האלה בסופו של דבר קמו על ההריסות של האחרים מתוך אותה כוונה של תקומה, של כוונת מכוון, וזה הצליח. זה הצליח בעיקר במצבים, במקומות שבהם החיבורים של המעברים שבין העידנים, כמו שקורה ב-2012, כמו שקרה ב-2012, זה נושא אחר, לא לעכשיו, אפשר את התקומה ואת ההתחדשות ואת הגאולה, כי בעצם התקומה וההתחדשות, אנחנו ניתקנו את עצמנו מהאופל, או מכל הקידודים האפלים, מאותו מטריקס שקבל אותנו, ויכולנו להתעלות על המעבר. מוזמנים לרכוש את הספר, הוא הרבה יותר מרתק כשקוראים אותו, כל אחד בקצב שלו. וואו. אמא, אני ממש תודה, ועוד שאלה, מה, מה העתיד צופן לנו? איך את רואה את העתיד? כאילו, לאן פנייך ברמה האישית, ואיפה אנחנו בתור מין אנושי מתקדמים? עם כל המציאות המורכבת שאנחנו חווים, עם כל מה שאנחנו חווים, את יודעת, שאלה ששואלים את אמא, לא שואלים את רחל, או את רשל. אני שואל אותך בתור הבן שלך, באמת, מה הלאה? אה, הרבה סבלנות ואורך רוח, כי לא בונים, לא מתקנים עולם ביום אחד. אם לא היינו מתעוררים ב-2012, הגורל של האנושות שלנו היה כמו אטלנטיס, חורבן טוטלי, עוד איזה, וזה נכון, לא היינו יושבים פה לדבר בינינו, אבל כיוון שאנחנו התעוררנו, אבל במסות קולקטיביות כאלו שיצרו את המסה הקולקטיבית הולכת ונבנית של שינויים, אז השינויים מתרחשים בהתאם, ולכן הכאוס. וכמו שאמר הבלון, כאוס שתוך פחות מעשור אנחנו כבר נרגיש את הסיום שלו, ולאט לאט החיים יתחילו לחזור למסלולם מחדש. זה ברמה הקולקטיבית. ברמה האישית, יש עוד הרבה מה לספר, אבל כבר... לא, אני צופה שתהיינה עוד פריצות דרך. אני באמצע כתיבה של ספר שני כבר. וקיבלתי מידעים שקשורים למוקדי האנרגיה בכוכב, ואני בונה על זה קורס שמיועד למטפלים, למורים, למאמנים, לכולם, שקשור לצ'קרות של
לאיזון גוף רוח בכלל, גם בגוף האדם וגם בכוכב כולו. אז זה בקצרה. מדהים. עוד שאלה אחת קצרה, אני יודע שאין לנו זמן. אמרת את השם אבלון, למי שלא מכיר. אני יודע שזה סיפור גדול, אני מכיר אותו. בכמה מילים, מי זה אבלון? אבלון הוא בגדול היבט אלוה, שלמען ההדרכה של האנושות דחס את עצמו לרובדי קיום ותודעה נמוכים יותר, כדי להדריך אותנו בהתעלות הרוחנית שלנו. הוא המדריך שלי מהיום שאני פתחתי את עצמי לעולם הרוח אי שם בשנות ה-80. דומים לו הם קריון, הם, טובייס, הם אורין, שסנאי הרומן תקשרה אותו, והם מי עוד? הם סט, נו, לא זוכרת את השם, ג'יין רוברטס תקשרה אותו, ועוד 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 ועוד. מדריכים אלוהיים, חומלים, אוהבים, כך גם אבלון, כך גם כל הפמליה שמלווה אותו. וואו, תודה רבה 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 על ההיכרות, היה תודה ממש רבה. מרתק. תודה. אנחנו תענוג הוא ממש שלי. ממש ממש שמחים, אני ממש שמח שככה הבאת את עצמך לבמה ואת מציגה את האור שלך לעולם ויש לך כל כך הרבה ידע וכל כך הרבה מה לתת. אז ממש תודה רבה, והלוואי שנצא ממצרים בפסח הזה, ככה אנחנו ממש הלוואי, לפני הלוואי, פסח, הלוואי, הלוואי, חג הלוואי, הלוואי. הגאולה, ושככה הגאולה תבוא אלינו, ופעם אחרונה, לא רוצים יותר תקומה ולא רוצים יותר, לא רוצים יותר יש הרבה מה, התרחצות. יש גאולה בפתח, יש גאולה בפתח, כי את אחד הקידודים, וככה עם זה אני אסיים ברשותכם, את אחד הקידודים היותר משמעותיים שמנעו מאיתנו מלצאת מאותו מטריקס, התגלה על ידי הוויות האור, על ידי הפדרציה הגלקטית, וזה קידוד שקשר את אחד מהגנומים של האופל עם האגו, ויצר את החסימה ויצר את האגו כפי שאנחנו מכירים, בעוד שלאגו יש תפקיד מאוד מאוד חשוב של חיבור האדם עם הילדים הפנימיים שלו כדי לרפא אותם, כדי להביא לגאולה פנימית. אז זה התגלה, ועכשיו כל היקום כמרקחה, כי זה כמו אטרופיה פנימית, הם קורסים לתוך עצמם, מתגלים, מתגלים, מתגלים וקורסים לתוך עצמם, ורק אור ברחבי היקום, ואינשאללה גם בכוכב שלנו במהרה בימינו. אמן, אמן, שנזכה, תודה רבה רבה רבה. שיהיה לכולם תודה, ערב נפלא, יום נפלא, תודה מי על שרואה את זה הזכות, ביום, וחג שמח. חג שמח, תודה על הזכות. תודה, תודה.